Jack. זו הכניסה. הנה לדבי המתוק. זה הבית. זו הכניסה. זה הסלון של הקומה העליונה, סוג של סלון ומטבח. הולכים ככה, נדב גר כאן, זה החדר שלו. בבקשה. חדר של נדב. כאן שורטים, בהחלט מושקעים. יפה. פי אלף יותר טוב ממה שהיה לו בדירה הקודמת. עכשיו פה יורדים במדרגות, זה בבהירות. סלון, פני הטלוויזיה, פה יש בוידם, כאן זה חדר גדול לטובת השותפה, וכאן זה חדר נוסף של השותף השלישי. צריך לנקות כמובן, אחרי שיפוץ, אם עוד לא נכנסו. ויוצאים בחזרה. נדב יעסוק בלהוציא את הדברים מהאוטו. אבל סביבה כל כך יפה. מקסים. כל שופץ כאן. אני פה. קשה, אה? קשה? אנחנו נבדוק רק שזה עובד. זה.